הלו, אז הגעתם לעוד סרטון מבית היוצר של טימון, מייקובר, והיום אני אאפר את אלורה מהממת ומשגעת חושים. אז אני מתחילה בלהניח קרם לחוט של ג'ייד מהסדרה החדשה של הטיפוח, ואני כפחת את הקרם לתוך האור, מחדירה אותו לפנים עם מברשת כמו שצריך, ועכשיו שמה גם באזור של העיניים טיפה, שזה מאוד חשוב שיהיה לחוט בכל הפנים וגם בצוואר. עברתי לבסיס לצללית, שמה קונסילר, ותכף תראו שאני גם בונה את ההצללה כבר עם הקונסילר, ובעין השנייה גם מפזרת את החומר כמו שצריך, וכמובן שנקבע גם. אתם רואים, אני עשיתי פה קונטור לעיניים גם, שזה מצוין, זה בונה את העין בצורה יפה, ושמה קורקטור כדי לתקן פיגמנטציה. ועכשיו אני מטשטשת הכל ביחד, ובונה בסיס ממש טוב לצללית. ולטשטש, זוכרות? ואני ממשיכה, תכף אני אפדר את האזור, ואני מניחה צללית כהה יחסית, באזור של השיא החיצוני של העין, וחודרת טיפה פנימה, כמו שאתם רואים בסרטון, עם צללית קצת יותר חמה, חום אדמה כזה בורדו, ממש יפה של אל מקיאז', משלבת בין שניהם, וממשיכה לטשטש. לקחתי כמה שילובים של צלליות, גם זהב, גם ברונזה, גם בורדו, מנצנץ, ואני שמה באזור הפנימי ובמרכז גלגל העין, ומטשטשת כמובן הכל. ניתן קצת הערה מתחת לגבות כמו שצריך, ונשלב את זה ביחד. ניתן קצת הלו, קצת מאסקרה לבסיס של הריסים, תכף תראו שאני אדביק כאן, בודדים, שלשות של אל מקיאז' בשילוב של כמה סוגים. בקצה שמתי גם 2, והשאר שמתי ברווחים כאלה, שמתי גם ריסים שלשות. בסדר, אז חשוב בריסים בודדים לשים בסיס לריסים כדי שהם יתאחדו בסוף כולם ביחד, אז חשוב לשים גם מאסקרה בהתחלה, לא כמו המלאים. שמה על המייקאפ, הרבבתי 3 גוונים כדי להגיע לגוון האור המדויק שלה, מניחה על כל הפנים, בנדיבות, לא להתקמצן, למרות שהיא לא צריכה שפכטל, כמובן יש לה אור מדהים והיא מהממת, אבל חשוב לתת כיסוי מלא, כדי שייתן לנו מראה מהמם ומט כמו שצריך, ואני מחדירה את המייקאפ לפנים כמו שצריך, מהמם. זה הגוון שלה, תראו איך הוא משתלב יפה עם האור שלה, ונותנת הערות עם קונסילר, יפה, מצוין, בכל האזורים האלה, בשיא הפנימי של העין מתחת, ובאזור של המצח, כמו צמח כזה זה נראה, כמו עלה כזה, ככה זה צריך להיראות, עושים את זה הכי טוב ככה, ומתחת לעיניים כמובן, זה הכי חשוב, קצת מעל השפתיים, לתת הערה שם, בסנטר, להדגיש טיפה, ומתחת לעצמות הלחיים, כי אצל קיות אור עובדים על הערות, אל תשכחו, פחות על הצללות, וכמובן חשוב שהגוון יהיה מדויק של הקונסילר, כדי שלא יאפיר אותה. עם קיות אור יש נטייה לעשות אותם אפורות, אז חשוב שזה יהיה מדויק. אז הרבבתי 2 קונסילרים, ונתתי לה בעיר קצת יותר לבלוט. ואני מטשטש את הכל, לטשטש, זוכרות? מהמם. גם בסנטר אני מטשטשת. כל מקום שהנחתי אני מטשטשת. מצוין. מאמן. ממשיכה לטשטש. מתחת לעיניים, כמו שצריך, עם ספוגית שהרדפתי במים.
ואני עוברת להצללה, סקיל ההצללה יבשה, עם פודרה כהה מסביב, מתחת לעצמת הלחיים, עוברת לקונטור של האף, כמו שצריך, מסרטטת לה אותו, למרות שיש לה אף מושלם, כמו שהיא מושלמת, וקצת סומק באזור העליון של הפנים, וכמובן מטשטשת, משלב אותו ביחד עם ההצללה, מצוין, ככה צריך, הכל צריך להיות צמוד וזורם, ומשולב ביחד, הכל ביחד. מושלם. מהממת שהיא. וקצת פודרה, בהירה, בננה, מתחת לעיניים, באזורים שצריך, ריקוד קטן ידפקה לנו. ונעשה תיחום תחתון, עם צללית בגוון חציל, ומשלבת את זה כלפי מעלה, שזה ישתלב ביחד עם הצללית, ומטשטשת כמובן עם מברשת דקה ופלאפית. קצת מסקרה למטה, שמתי לה גם שחור לעיניים, ומסקרה שמאחדת את הריסים שלה עם הריסים שהדבקתי. עברתי לשפתיים, רבבתי 3 צבעים, אל תשאלו איזה, סתם זה מבייבילי ניו יורק, וכדי שהשפתיים ישתלבו עם הצללית, שמתי את הצללית ששמתי בעיניים גם על השפתיים, שלא יהיה משעמם, ווואלה, איזה לוק מטורף, תראו איזה מהממת היא, טופ מודל. תהנו לכם מהיופי שלה, נתראה בסרטון הבא. Yeah.